שלום לכם, רעי ואהוביי. אנחנו נמצאים במשולש, בצלע השלישית של משולש מאוד מיוחד. משולש התחיל בפרשת קדושים, נמשך בפרשת אמור, והצלע השלישית, קדושת הארץ, זה פרשת בהר, בהר בחוקותיי. המשולש הזה זה משולש שאיתו אומה מתהלכת בארץ החיים. זה לא קדושת הזמנים בלבד, זה לא קדושת האדם בלבד, אלא בקדושת הארץ. זה החיבור המיוחד הזה של אומה בארצה חיה את זמניה. באמת אני חוזר חזרה, פרשת קדושים, פרשה המופלאה הזאת, כמו שאומרת הגמרא ביבמות כ', קדש עצמך במותר לך, קדושים, קדושה שיש בה ציווי, קדושה שיש בה הבטחה גדולה, קדושה שאומרת, אתם קדושים, אנא תפעלו לפי זה. הקדושה הזאת היא, כמו שאנחנו מכירים, כמו שרש"י אומר, הקדושה הזאת היא, פרשת קדושים, נאמרה בהקהל, לפי שרוב גופי תורה תלויים בה. כי זה לא אדם פרטי שאומרים לו תהיה קדוש. זה נחמד, אבל זה גם לא יכול להיות כזה. זאת אומה שלמה שאומרת, אני מסוגלת ורוצה לחיות חיים של קודש. מדהים, זאת צלע אחת. הצלע השנייה היא הצלע שלנו בפרשת אמור. דרך אגב, כל צלע כזאת היא מלווה בהרבה מאוד מצוות. קדושים ב-51 מצוות, פרשת אמור בצלע השנייה ב-63 מצוות. גם פרשת בהר ב-28-25 מצוות. אז יש... הצלע השנייה, אותה צלע של פרשת אמור, היא צלע שאומרת, הזמן קדוש. אלה מועדי השם אשר תקראו אותם במועדיו. אלה מועדי השם, אומר הפיסקי בגמרא בירושלמי, בהתחלה אלה מועדי השם, אבל ברגע שעם ישראל קיים, אתם קובעים אותם, ולא הקדוש ברוך הוא קובע. כלומר, אנחנו קיבלנו מתנה מדהימה, להיות מסוגלים לקבוע את נקודת קודש שנקראת חג מועד. והצלע השלישית היא הצלע אצלנו, הצלע של פרשת בהר, ושכנות ידרשו בת השמה, מיוחדות של ירושלים, של המקום, של היכולת לקדש את המקום, והדבר הזה מתבטא באמת בהרבה מאוד מקומות, על המיוחדות הזאת של אומה שיש לה את היכולת לקדש כל המעגלים עליו. זה בא לידי ביטוי כמובן דרך השמיטה, אבל כמו שאומר הזוהר, וזה מופיע בזוהר, אמור, ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, בארץ, כשהאומה הזאת נמצאת בארצה, אז היא קרויה אחד, אומר הזוהר. ואין לך אפשרות שהיא תיקרא אחד, אלא אם כן היא נמצאת בארץ. כי, אומר הכוזרי, אמר דלזיין, והכוזרי, צריך לדעת שאלוקי ישראל נקרא אלוקי ישראל, לא אלוקי העולם, נשים אותה, שם הוא מסביר את זה, והוא גם נקרא אלוקי הארץ. למה הוא נקרא אלוקי הארץ? כי הארץ, על כל סגולותיה ועל כל מיוחדותה, זאת ארץ הנבואה. כלומר, יש כאן ארץ מיוחדת, ארץ שמסוגלת להוציא מתחת ידיה תכונה מיוחדת של אומה, וזו תכונת הנבואה. אז זה אומר, כשהאומה הזאת מחוברת אל שורשיה, היא מחוברת אל קודשו בריך. ומתוך זה אנחנו מבינים גם מה זה המשמעות של השמיטה. זה גם זה התחלת הפרשה, מה המשמעות של השמיטה. ערך השמיטה אומר רב, ואומר רב קוק, בהקדמה לשבת הארץ, צריכים לדעת, קודם כל, יש פעמיים מופיע מושג שבת להשם, על שבת רגילה, שבת ראשון של שלישי רביעי שישי שבת, ועל שבת הארץ של שנת השמיטה, שבת להשם. שני הזמנים האלה הם זמנים שהם שבת להשם, זה לא נאמר על יום כיפור, זה לא נאמר על שבועות, זה לא נאמר על פסח, שני הזמנים האלה הם שבת להשם. כלומר, יש כאן משהו שהוא מאוד מאוד עמוק. והרב, שבת רגילה היא שבת לאדם, ושבת השמיטה היא שבת לאומה.
גם האומה צריכה שבת. בשבת הזאת, בלשון שלו, בלשון המיוחדת הזאת, של האומה הזאת תכונות, של האומה הזאת סגולות, של התכונות יושר, של התכונות אהבה, של התכונות של עדינות, והיא רוצה להוציא אותם אל הפועל. את זה היא לא יכולה לעשות לידי החול, היא צריכה שיהיה לה שבת בשביל זה. וכשהיא מקבלת שנה, שנה שבה נרגעים מכל העבודות, שנה שבה עוסקים באמת בהפנמה ובהתכנסות הפנימית, באמת מצליחים לבנות את הפנים ואת התווך הפנימי, וזה חלק מהותי מבניין החיים הישראלים. ואומה שיודעת לשמור את שבתותיה ויודעת לשמור את שמיטותיה, זאת אומרת שזוכה להישאר גם בארץ הזאת לעד ולעולמי עולמים.